ערב טוב חברים, ברוכים הבאים ללייב משנה החיים שלנו בנוגע למערכת המסחר האוטומטית שלנו. במהלך ה-50 דקות הקרובות אנחנו נענה על הכל, נדאג שזה יהיה הכי ברור והכי בהיר. פונים אלינו בערימות. למה פונים אלינו בערימות? כי רואים את התוצאות שלנו. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם, אנחנו עובדים קשה, 9 to 5, ואם ישנה מערכת, סיסטם, שיטה, שאפשר להשתמש בה על מנת לייצר לנו רווחים ולשנות קצת את העתיד הפיננסי שלנו, אז מן הסתם שזה יעניין אתכם, והמטרה שלנו בוובינר הקרוב היא לענות לכם על כל שאלה. לנו זה עובד, ללקוחות שלנו זה עובד, וזה הזמן שזה יעבוד גם כן עבורכם, מתוך מקום של הבנה והשכלה. תרשמו שאלות, ניתן לכם זמן לשאול כל שאלה אפשרית, גם אני פה, גם נתי פה, הכנו לכם הכל בצורה מסודרת ומדוקדקת. אז בלי עוד התעכבויות, בואו נתחיל. מקסימום כסף במינימום התעסקות ומינימום סיכון. הצטרפו אלינו למסע מרתק לגילוי הדרך להשגת רווחים מקסימליים תוך מזעור מאמץ וסיכון. נציג בפניכם פתרונות חדשניים לאתגרים פיננסיים מרכזיים. זה מה שאנחנו הולכים לעבור עליו. מדהים. בואו נעבור לשקופית הבאה. אז קודם כל כמה מילים עלינו, שתכירו אותנו, חלקכם כבר מכירים אותנו היסטורית, אחורה. אבל בואו נעשה רגע איזשהו בריף מהיר. אז יש לנו בעצם 3 חברות מרכזיות שאנו פעילים בהן. מה שאנחנו מתרכזים בו היום זה בעצם בית התוכנה שלנו, שפיתחה תוכנות וכלים חדשניים שמותאמים לצרכים פיננסיים, לצרכים ספציפיים, סליחה, ובפרט במקרה הזה לצרכים פיננסיים שקשורים באמת לעולמות המסחר. זה הנושא העיקרי שלנו היום. יש לנו חברה נוספת שמתעסקת בלימודי מסחר מ-0 ל-100, לכל אדם שמתעניין לקחת את זה ל-next level ברמת ההשכלה. ויש לנו עוד פעילות נדל"ן ענפה בארצות הברית, פלורידה, ששם אנחנו מתעסקים במה שנקרא Airbnb ארביטראז'. מי שזה מעניין אותו, מוזמן לפנות גם כן בפרטי בהקשר הזה. מקסים, נקסט. מה הבעיה המרכזית שסוחרים נתקלים בה, ולא רק סוחרים, כל בן אדם שרוצה לייצר הכנסה נוספת מהעולמות האלה של שוק ההון, מה הם הבעיות? אז בראש ובראשונה יש לנו את בעיית הכסף. מה זה אומר בעיית הכסף? זה מתחלק לשתיים. האחד, לאדם מן היישוב, מה שנקרא, אין בהכרח סכומי כסף גדולים שהוא יכול לעבוד איתם בעולמות המסחר. לא לכולנו יש בעובר ושב 100,000 דולר, 200,000 דולר, 300,000 דולר, וגם אם היה לנו, לא בהכרח שהיינו רוצים לסכן את הכסף הזה. זה בעיה מספר 2. עניין הסיכון. זה מה שמרתיע הרבה אנשים. תכף נבין מה הפתרון שלנו לבעיה האדירה הזאת שקוראים לה כסף. בעיה מספר 2, עניין השיטה. אנשים משתמשים בשיטות שונות. עצם העובדה שהם משנים כל פעם אסטרטגיה, הם לא מייצרים לעצמם איזושהי סיסטמטיות ועקביות, וכל פעם הם מנסים משהו מחדש, משהו שגורם להם להיכשל. הם לא מצליחים להתמיד במשהו אחד לטווח זמן ארוך. זאת בעיה מספר 2. בעיה מספר 3 זה עניין הרגש. עולמות המסחר הם עולמות מטלטלים, כמו רכבת הרים. ובמקרה הזה, רגש, התמודדות עם לחץ רגשי בעולמות המסחר היומיומי, זאת בעיה. המערכת שסוחרת במקומנו מהווה את הפתרון. אנחנו לא צריכים להפעיל את שיקול הדעת שלנו, ובככה מה שנקרא לא להפריע לעצמנו. לרוב הבן אדם הוא המכשול. ובמקרה הזה אנחנו מסתירים את המכשול הזה. ובעיה רביעית זה עניין הזמן. הרבה מאיתנו אנשים עסוקים, הורים לילדים, בעלי עסקים, כל אחד והעניינים שלו, ואין לנו בהכרח את הזמן לשבת באופן שוטף על המחשב, על הגרף, ואנחנו מפספסים עסקאות, שורפים את העיניים, ישנים בלילה. בזמן שאנחנו ישנים בלילה יש אחלה הזדמנויות לעשות כסף, אבל אתם מפספסים אותם. אלה הם הבעיות, ואנחנו פה לא בגלל הבעיות, אנחנו פה בגלל הפתרונות. אז בואו נבין רגע מה הם הפתרונות שלנו לבעיות הנפוצות האלה. דיברנו על בעיית הכסף בהתחלה, נכון? אז הפתרון שלנו לבעיית הכסף זה מה שנקרא חברות פופ טרייד, חברות נוסטרו,
חברות מימון למסחר, יש להם הרבה מילים נרדפות, ובצורה קצרה להבנה, כמובן שאפשר להרחיב, אפשר לפנות בפרטי, ניתן לכם גם את המספר טלפון שלי, מוזמנים גם להגיע אלינו. בקצרה, במקום לסכן כסף גדול שלכם, אתם משלמים סכום כסף קטן, 100-200 דולר, לחברה כמו אפקס, חברה אמריקאית, ומקבלים מינוף כספי גדול יותר. אני יודע שיש לכם רגע סימני שאלה בראש, בואו רגע נראה את זה בעין בצורה ברורה ובהירה. הכוח של תיק מסחר ממומן. מצד שמאל אנחנו רואים השקעה של 2,000 דולר בתיק פרטי. מצד ימין, השקעה של 2,000 דולר בתיק נוסטרו. כאשר אנחנו עובדים עם תיק פרטי של 2,000 דולר, ומייצרים 4% תשואה על ה-2,000 דולר שלנו, יש לנו 80 דולר רווח ליהנות מהם. זה וריאציה א'. וריאציה ב', מה שאנחנו עובדים על פיה וממליצים, זה להשקיע את אותם 2,000 דולר בתיקי נוסטרו, שיקנו לנו 10 תיקים בשווי של 150,000 דולר כפול 10, עליהם נייצר 4% תשואה על כל תיק של 150,000 דולר, וככה אנחנו בעצם מייצרים 6,000 דולר בכל תיק, שמתוכם אנחנו יכולים למשוך 1,500 דולר, שזה סך הכל 15,000 דולר. זה הכוח של לעבוד עם תיקים ממומנים. רגע לפני שאני אענה לכם על שני הבעיות הנוספות שלנו, אני רוצה גם להציג לכם את האחד והיחיד, נתנאל מזרחי, אחד הסוחרים הפנומנליים אצלנו בחברה, שייתן לכם רגע היכרות איתו ועם הניסיון שלו ועם הפעילות שלו, וגם אני אשמח שהוא יראה לכם את המענה לשני הבעיות האתגריות האלה של שיטה, רגש וזמן, ובאמת נעשה את הפינג פונג הזה ביחד. אז בוא רגע נעשה לך unmute. בוא נראה איפה אתה רגע. רגע, יש לי פה כנראה עוד אחד. תעשה לי unmute על השני. alright. עם כל הרשימה פה, חבר'ה, אתם מציפים אותי. חכו רגע, תפסיקו להיכנס רגע. ask to unmute. מה קורה תותחים? שומעים אותי? שומעים אותך נהדר, מדהים. מעולה. תיתן לי גם הרשאה לשיתוף מסך, שאני יכול קצת להציג להם את המערכת, את הסטטיסטיקות, את קיבלת. הקונספט. אז ככה עד שהוא נותן לי את הגישה, אז חברים, אני נתנאל, אני המנהל מוצר של המערכת, בנוסף חלק מהצוות של הפיתוח, ועושה ככה עוד הרבה פעילויות פה בחברה באופן כללי. באופן אישי התחלתי לסחור מאזור שנת 2020, התעסקתי בכמה שווקים, אם זה קריפטו, מניות, אופציות, חוזים עתידיים, מטח, מה נקרא, טעמתי מכל העולמות, וככה לאחרונה, נקרא לזה בשנה, שנתיים האחרונות, כל הפרופפרים, שזה עתיקי מימון, שנתנו Game Changer רציני לכל סוחר ולכל בן אדם שרוצה להיכנס למסחר, כמו שתומר אמר, בעיית הכסף פה נמחקה לחלוטין. אם פעם כשאני התחלתי הייתי צריך להביא מהבית 10, 20, 30, 40, 50 אלף דולר, בשביל באמת לייצר כסף שאני אוכל להתקיים ממנו, היום המשוואה שונה לחלוטין, כלומר היום אני באמת יכול לבוא, כמו שתומר אמר, עם 2,000 דולר, לטובת משיכות של באזור ה-15, וגם יכול להגיע ל-20 ויותר, כלומר עשרות אלפי דולרים, בהשקעה מינימלית. זאת אומרת, אני יכול להביא 2,000 דולר לצורך הדוגמה, בשביל להכניס 20,000 דולר לצורך העניין. כלומר, X10 על ההשקעה, עם סיכון מאוד מינימלי. החברות פרו מספקים לנו גם מינוף מאוד גבוה, שום מקום לא ייתן לכם מינוף כזה מטורף, כלומר לסחור על 20 תיקים במקביל, שזה מאפשרים לכל בן אדם, זה משהו שהוא Game Changer רציני בעולם המסחר, והיום כל ילד וכל בן אדם יכול להיכנס לעולם המסחר עם סכום מאוד מינימלי, כי תכלס הוא לא צריך יותר מאזור ה-200 דולר בשביל להתחיל לסחור בשווקים. אז זה לגבי באמת בעיית הכסף, זה פתרון עצום, זה Game Changer לסוחרים ובכללי, נקרא לזה לברנז'ה של עולם המסחר. אז זה לגבי העניין הזה. עכשיו לגבי הרגש כמו שאנחנו יודעים זה באמת הבעיה בין הכי קשות שלנו בתור סוחרים. בסופו של דבר אנחנו בני אדם, אנחנו רואים כסף מול הפרצוף, עולה, יורד, אלפי דולרים, זה משהו שיכול לגרום לנו לעשות פעולות שהן לא תקינות והן לא סטטיסטיות, כלומר שיקול דעת, שזה בדיוק מה שהמערכת שלנו באה ופותרת,
מורידה לנו את הזמן מסך באופן משמעותי. אם אני בתור סוחר ידני צריך להקדיש באזור השעתיים עד 4 שעות ביום למסחר שלי, לנתח את השוק, להבין איפה אני רוצה להיכנס, לחפש כל מיני נתונים כאלה ואחרים, לעקוב אחרי דוחות ועוד כל מיני משתנים, היום עם המערכת אני צריך להקדיש באזור החצי שעה בשבוע. זאת אומרת שיש לי איזושהי הכנה שבועית, וביום יום צריך בין 5 דקות ל10 דקות רק להציץ, לראות שהכל רץ ועובד חלק. אז המערכת גם באה ופתרה לנו פה את כל עניין של בעיית הרגש והזמן. זאת אומרת, היא ממש עובדת תוך כדי שינה. תחשבו שאתם משאירים את המערכת למשמרת לילה לפני שאתם הולכים לישון, ופשוט נותנים לה לעבוד, ובבוקר אתם רואים את התגמול של המערכת. אז זה גם Game Changer מטורף, שהמערכת יכולה לעבוד בשבילנו בזמן שאנחנו ישנים, ככה מה נקרא קדמת הטכנולוגיה. אז עכשיו אני אעשה לכם שיתוף ואני אציג לכם את המערכת, שתבינו את הקונספט מסחר, שתראו קצת שיטות מסחר שאנחנו עובדים ופיתחנו איתם, תבינו קצת את הסטטיסטיקות שיצרנו. אוקיי, אז רואים את המסך שלי, תומר? רק תאשר לי. רואים מעולה. מדהים, אוקיי. אז ככה המערכת נראית פחות או יותר, יש כל מיני עיצובים, זה יכול להיות בשחור, זה יכול להיות בלבן, לא באמת קריטי איך המערכת נראית, אנחנו רוצים להבין את הקונספט של המסחר. אז הקונספט מסחר של רצועות זה קונספט שהוא טיפה שונה, במידה ומישהו פה עם ניסיון כבר, זה שונה ממה שאתם מכירים. הקונספט הזה מתבסס על אחוז הצלחה מאוד גבוה, זאת אומרת שהשיטות עבודה שאיתם אנחנו עומדים על אחוז הצלחה של בין 70 ל-90%. זאת אומרת שלצורך הדוגמה, אם בשנה נלקחו 100 עסקאות, ויש לי אחוז הצלחה של 80%, אז 80 עסקאות נסגרו ברווח, ולעומת זאת 20 עסקאות נסגרו בהפסד, שזה כבר נותן לי עקומת רווח, ונותן לי סטטיסטיקה רווחית שאני יכול לעבוד איתה, ולשים עליה את הכסף שלי, מה נקרא. אז אנחנו פה בצוות פיתוח, אנחנו מייצרים שיטות עבודה עם סטטיסטיקות מעמיקות, עם סינונים מעמיקים, אנחנו יודעים מתי לא להפעיל את המערכת, מתי כן להפעיל את המערכת, אז גם ללקוחות שלנו יש להם ממש חוברות, טיפול שבועי, מה הם צריכים לבצע בתחילת שבוע, להקדיש 5-10 דקות לטיפול, באופן יומי להקדיש 2-3 דקות רק להציץ לראות שהכל תקין, אז זה בסופו של דבר העבודה עם המערכת, בוא נגיד שבמסתכם, חצי שעה בשבוע, זה מה שאני צריך להקדיש לקונספט מסחר הזה, בעיקר שהוא אוטומטי. כלומר, האוטולאבס, המערכת האוטומטית שלנו, שמשגרת את הפקודות במקומנו, כלומר, היא מחליפה את היד אדם. במקום שאנחנו נשגר את הפקודות, היא תבצע את זה במקומנו. ולכן הרגש שלנו כבר יורד משמעותית, כי אנחנו לא צריכים להתחיל לחשוב, אני רוצה להיכנס, אני לא רוצה להיכנס, האם זה אזור טוב להיכנס, אזור לא טוב להיכנס, זה לא מעניין. אני מפעיל סטטיסטיקה, והתוצאה בסופו של דבר היא אקראית. אז זה מה שאני צריך לעשות, אני לא אמור להתערב למערכת, יש מקרים בודדים מאוד שאנחנו נצטרך להתערב מבחינת לעצור את שיטות העבודה בעקבות אירועים כלכליים, בחירות בארצות הברית, דוח ריבית לצורך הדוגמה, כלומר אירועים שהם יותר גדולים מאיתנו מה נקרא, ואנחנו צריכים להבין מבחינת ניהול סיכונים שאנחנו לא צריכים להפעיל את המערכת, כי זה לא בסטטיסטיקה. אז המערכת נראית ככה, זה הסביבת עבודה שלנו בטריידינג ויו, מי שמכיר, פה אנחנו מייצרים את שיטות העבודה שלנו, ופה אתם יכולים לראות את הסטטיסטיקה לצורך הדוגמה של אחד הנכסים שאנחנו מאוד אוהבים, הפרנק שוויצרי, חוזה עתידי על הפרנק שוויצרי, חשוב לציין שבתיקים המומנים שאיתם אנחנו עובדים, שבעיקר זה עם חברת אייפקס, אנחנו עובדים עם דבר שנקרא חוזה עתידי, זה פשוט כלי פיננסי, אני לא ארחיב על זה יותר מדי, אבל זה אחד מהכלים הפיננסיים, כמו שיש מניות, כמו שיש מטבעות קריפטוגרפיים, אז יש גם דבר שנקרא חוזים עתידיים, שזה עוד איזושהי נישת בתוך עולם המסחר. אז מה אנחנו רואים פה בעצם בסטטיסטיקה? אנחנו יכולים לראות פה נתונים מינואר 2024 ועד אוקטובר 2024, זאת אומרת באזור 10 חודשים. ב10 חודשים האלה אנחנו יכולים לראות את התוצאות של האסטרטגיה, לאחר סינונים כמובן. המערכת מאפשרת לי לתת לה פקודות, מתי אני מסכים לך להיכנס, מתי אני לא רוצה שתיכנסי, כמה אני מסכים לך להפסיד, איפה אני רוצה שתצאי ברווח, אולי יש ימים שאני לא מסכים לך לעבוד, כלומר יש פה הרבה פיצ'רים והיא מאוד מאוד גמישה ומספקת לנו גמישות מטורפת, גם באופן עצמאי. אם אני סוחר כבר שרוצה לייצר סטטיסטיקות, אני יכול להשתמש במערכת שלנו לטובת הדבר הזה, כלומר זה גם סביבת עבודה לסוחרים קיימים, ובנוסף זה גם סביבת עבודה לסוחרים מתחילים, כי אנחנו מספקים את שיטות העבודה לקהילה שלנו. יש לנו שיטות עבודה שהוכחו סטטיסטית, והם נמצאים בחוברות עבודה, וכל לקוח שלנו בעצם מעתיק את שיטות העבודה לסביבת המסחר שלו, ומתחיל להפעיל אותם על התיקי מבחן שלו ועל התיקי לייב שלו לצורך הדוגמה, שזה תיקי מימון כמובן. אז בואו נסביר קצת מה אנחנו רואים פה.
ניתן לראות שעשינו 12.40% תשואה מתחילת שנה על האסטרטגיה. סך הכל נלקחו 83 עסקאות. אפשר לראות שבפרסנטג' אנחנו מקבלים כמעט 80% הצלחה, 79% הצלחה. זאת אומרת שמתוך, לצורך הדוגמה, 100 עסקאות, 80 עסקאות יצאו ברווח ו-20 עסקאות יצאו בהפסד, ולכן אנחנו גם רואים את העקומת רווח המדהימה הזאת. הגרף הירוק הזה שאתם רואים פה, זה בעצם איפה התיק התחיל ואיפה הוא נמצא כיום. אז זה כבר אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה שיטת עבודה מאוד רווחית, עם סטטיסטיקה ברמה מאוד גבוהה. בנוסף, ניתן לראות כמה התיק, איזה הפסד התיק הגיע אליו במהלך הדרך, מה הרווח הממוצע לטרייד, ועוד כל מיני נתונים. המערכת מאפשרת לנו גם להסתכל על כל העסקאות, אני יכול ממש לגלול ולראות את כל העסקאות שנלקחו בכל השנה האחרונה, לבחון אותן, לראות איך הן נראות וכך הלאה. אז זו סביבת העבודה שלנו, יש לנו פה כמה שיטות עבודה שאנחנו עובדים איתן, אז עכשיו אני עובר ליורו, מי שמכיר, יורו מול הדולר, אז פה יש לנו את החוזה העתידי על היורו, ניתן לראות גם את הסטטיסטיקה עליו, בנוסף, זה שיטת עבודה שהיא עובדת בלילה. בואו נראה דוגמה מהיום. שימו לב, התאריך ה-21 לנובמבר, היום הלקוחות שלנו כמובן הדפיסו, מי שנמצא איתנו בקבוצה, אנחנו שולחים ככה איזשהו סקר, מי הדפיס איתנו בלילה, אז אפשר לראות שבאמת היום היורו ביצע לנו כניסה בסטיית תקן של הרצועה הראשונה, ולאחר מכן חזר לנקודת האיזון. אז בואו נסביר קצת על מה שדיברתי פה עכשיו, שזה הקונספט מסחר שלנו. אז הקונספט מסחר של הרצועות בעצם עובד בצורה כזאת. יש לנו את הקו הצהוב, הקו הצהוב תראו את זה כהתמחור ההוגן של הנכס. לצורך הדוגמה, קילו תפוזים, התמחור ההוגן שלו בשוק זה $10. תראו את זה ככה, ש$10 זה התמחור ההוגן שלנו, כלומר לא יקר מדי ולא זול מדי. אם אנחנו מסתכלים על הרצועות העליונות, זה מציג לנו תמחור יקר, של הנכס. ולעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים על האזור שמתחת לקו הצהוב, זה מציג לנו תמחור זול של הנכס. לכן, מתחת לקו הצהוב אנחנו נרצה לקנות, ומעל הקו הצהוב אנחנו נרצה למכור. למה? כי כאשר הגרף מגיע בשעות ספציפיות לתמחור זול, אנחנו בעצם מצפים שעכשיו הקילו תפוזים שעלה $10, הוא ירד למחיר של $2 לקילו. כל אחד מאיתנו ירצה כמובן לקנות בהנחה כזאת מטורפת. ולהפך, אם קנינו קילו תפוזים $10 והמחיר שלו עכשיו עלה $20, אז אתם תרצו להרוויח את ההפרש, תרצו בעצם לממש את הכסף שלכם. וזה בעצם המכניקה והקונספט של הרצועות. מה שקורה כשהמחיר מגיע לאיזשהו תמחור זול, אנחנו מצפים לקנות אותו ולשחרר אותו בתמחור הבא אחריו. אז בעצם אנחנו עובדים פה על סטיית תקן של הרצועות, מה-VWAP, ש-VWAP זה המחיר ההוגן שלנו לאותו היום. אז זה ככה בגדול על הקונספט של הרצועות, על הסטטיסטיקות. עכשיו אני אראה לכם קצת את החוברת עבודה שהלקוחות שלנו מקבלים. יפה. אז זה החוברת עבודה, בחוברת עבודה בעמוד 54, פה הלקוח שלנו מגיע למצב של הגדרת האסטרטגיות, אנחנו ממש מנגישים לו את שיטת העבודה, נותנים לו הסבר על שיטת העבודה וכמה זמן היא נבדקה, מציגים לו את הסטטיסטיקה, כולל תאריכים כמובן, יש לנו פה את התאריכים של כמה זמן האסטרטגיה הזאת נבדקה, לאחר מכן הוא יכול להגדיר ממש באופן עצמאי את ההגדרות של שיטת העבודה, ויש לו פה אפילו ברמה של לסנן את הסינונים שאנחנו ביצענו בסטטיסטיקה, כלומר אנחנו מנגישים גם ללקוח מה אנחנו עשינו כשיצרנו את הסטטיסטיקה, כדי שהוא יוכל לעשות את זה גם בעצמו. ולאחר מכן מקבלים איזושהי דוגמה על השיטת עבודה, על אחת העסקאות שנלקחו. ויש לנו פה עוד שיטת עבודה, כמו שהראיתי לכם מקודם, וכך הלאה, אתם תוכלו ממש לראות את כל שיטות העבודה ולהגדיר אותם. עכשיו כרגע אנחנו עובדים עם, יש לנו 4 שיטות עבודה שנמצאים בפעילות מלאה, יש לנו עוד כמה שיטות עבודה שנמצאים בעדכון, אז ממש יש לכם פה חוברת שאומרת לכם הכל מהכל, אז זה לגבי העניין הזה. בנוסף, אנחנו אפילו עוזרים לכם ואומרים לכם איך לבצע תפעול המערכת. עכשיו, התפעול הזה לוקח ממש 5-10 דקות. אז הרמה של להוריד את כמות הזמן שאני מקדיש למסחר, זה מטורף. במקום עכשיו להיות בין 2 ל-4 שעות ביום על הגרף, נדרש ממני להיות 5 דקות בתחילת יום, 5 דקות בסוף יום, ובזה סיימתי את העבודה שלי. כלומר, אין לי יותר מדי התעסקות, אני לא צריך להתחיל לחשב דברים. רוב הדברים קורים לבד, המערכת מבצעת את הדברים בשבילי, וזה בעצם ה-game changer של עניין הזמן, כסף ורגש. אז זה ככה עד פה, תומריקו. אם יש לכם שאלות, אני אשמח כמובן לשמוע בהמשך. מדהים, לא שומעים מדהים. אותך. מדהים. עכשיו שומעים אותי נהדר.
אז קודם נוריד כל את תודה השיתוף רבה מסך. לנתי. רגע, יש לנו פה עוד המון מצטרפים שאוהבים לאחר. אז לכל המצטרפים, יש פה גם הקלטה לוובינר פה, אז אחרי זה מקסימום תפנו אליי בפרטי, ואני אשלח לכם את ההקלטה. אני רושם גם את מספר הטלפון שלי פה במסנג'ר, 0546336815. זה המספר שלי, מוזמנים לשלוח אליי הודעה בוואטסאפ ואני אשלח לכם את ההקלטה לכל מי שיצטרף עכשיו. בואו נחזור לשיתוף המסך שלי, אחרי שנתי הראה לנו בתכלס איך זה נראה. נתי, תן לי thumbs up אם רואים את המסך שלי. מדהים. אז אספתי פה כמה תמונות מסך מהימים האחרונים. יש לנו כבר למעלה מ-200 אנשים ישראלים שמשתמשים במערכת ומייצרים תוצאות ברמה היומיומית. אז זה רק דוגמית מאוד מאוד קטנה. אז פה אנחנו רואים את מתן מעלה פה בקבוצת הוואטסאפ של המסחר האוטומטי, עסקה שהוא לקח, עסקת לונג, משתף. בואו נדפדף פה. אלדר משתף גם כן, עסקה שהוא לקח, עסקת לונג. מימון, בוקר טוב חברים, ככה מתחילים בוקר, $1,300 עם האוטומציות. גם כן דניס, גם כן איגור. טייק פרופיט, זה אומר לקיחת עסקה רווחית. והיופי פה שרוב האסטרטגיות שלנו הם על שעות הלילה, בזמן שאנחנו ישנים, זאת אומרת שאנחנו קמים. היום קמתי ככה, קמתי מטושטש למחשב, דקות ראשונות של בוקר, אני רואה שכל החשבונות שלי לקחו את העסקה הרווחית על היורו במהלך הלילה. ככה מתחילים בוקר טוב, מה שנקרא. בואו נדפדף פה עוד, יש לנו פה $3,400, לקוח שעשה $340 כפול מספר 10 החשבונות שהוא... חשבונות לדעתי. כן, 10 10 חשבונות. חשבונות, נכון, הנה רשום פה גם במחשבון. עסקה ראשונה, לקוח אומר, חיברתי עם 9 תיקים לאוטומציה, רווח, רווח, רווח. דימה, אין כיף גדול יותר מזה לבוא בבוקר למחשב ולראות $300 רווח, אשכרה תגמול על שינה. תענוג. באמת אין כמו ללכת לישון ולהתעורר עם כסף ביד. ממליץ מאוד, פיצחתם את השיטה, באמת כלי אליפות. יאללה, מדהים. מה יש לנו פה עוד? רומן עם משיכה כספית, העברת זהב לחשבון הבנק, $5,000, כפול 8 חשבונות, גבירותיי ורבותיי, בחישוב מהיר, אם אני לא טועה, $40,000. 40. יפה, לא טעיתי. זה הסקר היומי שאנחנו אוהבים לעשות בקבוצת האוטומציות שלנו כל בוקר, לשאול מי הדפיס איתנו כסף הלילה. כל יום המספרים האלה גודלים, ויש כאלה שעדיין לא חיברו. חבר'ה, למה אתם מחכים? לקוחות שכבר לקוחות שלנו שנמצאים פה בוובינר, תתחברו. כל לילה אתם מפספסים. אסף שולח, בוקר טוב, סיכום אוטומציות יומי. יורו בלילה לקח טייק פרופיט, לקח רווח אבל מאוד קטן. עם העמלות זה יצא ממש ברייק איבן, לא רווח ולא הפסד. אבל האסטרטגיה על המטבע השוויצרי בשעות הבוקר בין 9 ל-12 וחצי לקח רווח מעולה. סך הכל $5,700 על גבי 23 חשבונות. זה המון כסף, וכל זה אפס התעסקות. יום לאחר מכן, בוקר טוב לסיכום נוסף של האוטומציות. גם היורו לקח עסקה, גם השוויצרי לקח עסקה, $8,200 על גבי 23 חשבונות. זה הלילה מדהים. לילה לגמרי מדהים, 150,000 שקל בטווח זמן של כ4 חודשים. משיכה בנקאית, חבר'ה, 4 חודשים, בלי לגעת בכלום, דקה ביום, אם נהיה יותר מדויקים. מישהו רגע הרים פה את היד לשאלה, עוד רגע נגיע לשאלות חברים, אנחנו נשמח לשמוע כל שאלה שלכם. אה, עוד עדויות, לילה אוטומט, על הנפט הרוויח $213 בלילה, המחשב עבד לבד, מטורף, מי שלא יצטרף עדיין מפסיד. עוד עדויות, לילה מוצלח לאוטומציה, מי עוד לקח רווחים בלילה? עוד עדויות, יורו ושוויצרי לקחו טייק פרופיט. חבר'ה, כל האנשים האלה זה אנשים כמוכם. הם לא עברו איזושהי הכשרה מסוימת ולא... לכולכם יש את הגישה, לכל מי שיש שאלה אתם תשאלו אותה כאן ועכשיו, וכל החבר'ה ישמעו את השאלות שלכם גם כן. מה שנקרא, תתקילו אותנו. אנחנו פה כדי לעזור לכם.
זה אנחנו נגד השוק. זה לא אנחנו נגדכם, זה אנחנו נגד השוק. כולנו רוצים להרוויח. יש לנו סיסטם, יש לנו שיטה, אנחנו לא מערבים את הרגש, לא משנים שיטות, עובדים חכם, עובדים עקבי, לוקחים כסף הביתה. בוקר טוב ל-$285 באוטומציה מלאה. פה יש לנו סיכום של תיק של $50,000, תיק זה דוח של מבחן. ברוקר, חשוב לציין. זה מהמם. בעצם דוח תקין של ברוקר, של התוצאות של המערכת. מדהים. עכשיו, אחרי שעברנו על עדויות, אני באמת עכשיו רוצה לפתוח את המיקרופון ולשמוע את השאלות שלכם. קודם כל בואו נראה רגע מה רשמתם, כדי שזה יהיה מסודר. גם במערכת המסחר האוטומטית אפשר עד 20 חשבונות. אז אורי שואל, האם אפשר לעבוד עד 20 חשבונות? התשובה היא כן ולא. כן, כי חברת אפקס מאפשרת לעבוד עד 20 חשבונות לייב. לא, כי אתה יכול לחבר עוד חשבונות של חברות נוספות של כסף פרטי. אז אין הגבלה, אורי, לשאלתך בעניין הזה. עוד מישהו שאין לו פה שם, שואל איך אפשר מעל 5 חשבונות. זה לא המקסימום. אז אפשר יותר מחשבון אחד, וזאת באמצעות מערכת רפליקנטו, קופייר, מערכת שבעצם משכפלת את העסקאות לכל התיקים שאתה מחזיק. אם יש הפסדים, שואל גם כן, אז התשובה היא כמובן, הפסדים הם חלק מהאסטרטגיה, מה שחשוב זה שכמות הניצחונות ברמה החודשית יגברו על כמות ההפסדים. זה למה כל בן אדם עובד עם ניהול סיכונים, מותאם אליו אישית, מותאם לתיקים שלו, אה, חשוב מאוד. בנוסף פה שלחו לי הודעה, מה זה מצריך ממני? אז חבר'ה, אני אומר שוב, זה מצריך מכם התקנה חד פעמית, ניתן גם כן בתשלום סמלי לבקש ממישהו אחר שיתקין לכם את הכל, למרות שאני מאוד ממליץ שתעשו את זה לבד, זה נחמד לראות בעצמכם איך עושים ואיך מתקינים ואיך מחברים, משהו שלוקח בערך כשעתיים, חד פעמי, וברמה היומיומית, בדיוק 2 דקות על השעון, לוודא בעין שכל המערכות שלנו עם נורה ירוקה והכל תקין, וסיימנו. עוד שאלות, האם אפשר גם להפסיד? אמרנו כן, זה חלק מהסטטיסטיקה. על איזה חשבונות אפשר לעבוד עם המערכת? כל חשבון שמתממשק עם נינג'ה. אה, אנחנו מספקים לכם את האסטרטגיות, אתם רק מקודדים את הניהול סיכונים שלכם. אתם יכולים לכתוב אסטרטגיות גם כן בעצמכם. מה עוד רושמים לנו כאן? גם בחשבון דמו אפשר אוטומציה, כן. משמע שאפשר גם כן לעבור מבחנים עם המערכת. תוך כמה זמן המערכת מצליחה לעבור את פחות או המבחן של יותר התיק. בין חודש לחודשיים. יכול לקחת בין... חודש, יכול לקחת חודשיים, נכון, הכל תלוי ברצף הניצחונות של הסטטיסטיקה, מה נקרא מתי רצף ניצחונות יגיע בסטטיסטיקה. אמת. בנוסף, מי שמכיר כבר את העניינים, יודע שישנם אסטרטגיות כדי לעבור את המבחן ביום אחד. מה עוד שאלות יש לנו פה? איך אני יכול לעבור מבחן ידני או על המערכת, ואם המערכת כמה זמן ייקח לי לעבור? ענינו על זה עכשיו. אני באקדמיה הפתוחה, האם זה כולל את האוטומציות? לא אביבה, זה לא כולל את האוטומציות. באקדמיה הפתוחה אצלנו אנחנו מלמדים את עולמות המסחר מ-0 ל-100 כדי להפוך אותך להיות סוחרת ידנית. במקרה הזה אנחנו מדברים על תוכנה שתפקידה להחליף אותך, או לשלב את זה ביחד עם המסחר הידני שלך. בדיוק. האם המערכת יכולה לשרוף תיק? לא קרה לנו עד כה. אני תמיד אוהב את המילה הכל יכול להיות, אנחנו לא נביאים, וכמו שמלחמה פרצה, וכמו שקורונה פרצה, הכל יכול להיות. לא חווינו את זה עד כה, אנחנו עובדים עם ניהול סיכונים מאוד מאוד מהודק. מקצועי וקפדני, וזה מה שאנחנו עושים. אה, זה עובד גם על חשבונות לייב שהם לא נוסטרו, כן, לנו יש ניסיון רב מאוד עם תיקי נוסטרו. עוד שאלות, עוד שאלות. תוך כמה זמן אני יכול לצפות לרווח? אז בראש ובראשונה ניתן לצפות לעסקאות כבר בימים הראשונים. אנחנו רואים את זה אצלנו בחשבונות, כמובן שהכל תלוי במה השוק נותן לנו, אבל מחברים את זה, כמו שאמרתי, סטאפ כשעתיים לכל היותר. אפשר גם להיעזר בצוות הסוחרים שלנו, לבקש שהם יעשו את זה.
ביחד איתכם כדי ללמוד, אנחנו מאוד מאמינים בלהבין איך הדברים האלה עובדים מאחורי הקלעים. שואלים אותי האם חייב נינג'ה? אמת. כן, זה צריך להתממשק ביחד עם נינג'ה. או, זאתי שאלה טובה. אם זה כזה טוב, למה אתם מוכרים אותה? איך אז אתה אני אוהב אתן את לכם השאלה תשובה, הזאת? אני אתן לכם תשובה שכזאת, אני לא רוצה למכור אותה. לא בא לי למכור, בא לי עכשיו לשבת רגל על רגל בבית, לראות לי איזה סרט טוב. אממה, כרגע אנחנו בשלב שבו אנחנו מאפשרים, נותנים את הזכות לאדם הפרטי לרכוש את המערכת, ליהנות כמונו. ככל שיש לנו יותר משתמשים וככל שיש לנו יותר תוצאות, אנחנו מעלים את המחיר של המערכת כמו שעון שוויצרי. כל חודש אני מעלה את המחיר של המערכת, וכמה אני מעלה אותה? בהתאם ללקוחות ולתוצאות. אם לקוחות שלי עשו תוצאות אלפי דולרים משיכות, עשרות אלפי שקלים, יש לי את הלגיטימציה, מה שנקרא, להמשיך להעלות את המחיר. תכף אני אגיע באמת לעלויות, תכף אני אגיע גם להזדמנות המיוחדת שאני אתן לכם היום. כמה כסף הספקתם לעשות איתה? אז אנחנו כבר הספקנו למשוך באוטומציה מלאה כ-250 אלף דולר, אם אני סוכם כמה משתמשים ביחד. אם אנחנו מסתכלים על בסיס האסטרטגיות האלה, שהתחלנו להשתמש בהן כבר מאזור אפריל 23, אנחנו וכלל הלקוחות שלנו הגענו כבר למשיכות בלמעלה מ1.5 מיליון דולר. יש לנו גם הרבה אסמכתאות, לפחות מי שבחר לשתף איתנו את ההעברות הבנקאיות, כל מיני תצלומי מסך. מה התוצאות של האסטרטגיה? נתי הראה לכם את ה-Back-Test לאחור. מי מחליט על ניהול הסיכונים? אתם מחליטים על הניהול סיכונים, זה אסור לנו להגיד לכם מה ניהול הסיכונים שלכם מבחינה רגולטורית. אה, עוד שאלות חברים? אם יש לי רק טרייד עובד, אפשרי גם, כן, ואף מומלץ, תיקים של טרייד עובד דרך אפקס. חבר'ה, זה הזמן שלכם לשאול שאלות גם, בואו נשמע אתכם קצת, מי שרוצה, תעשו בקשה ל-unmute, בואו נראה איך אני עושה את זה. אוקיי, נראה לי פתחתי לכם את האפשרות לדבר, מישהו רוצה לשאול שאלה, אל תתביישו. נתי, אביבה שואלת מה זה נינג'ה, בוא תיתן לה בשתי משפטים. יפה. אז נינג'ה זה פשוט פלטפורמת מסחר, שדרכה אנחנו נשגר את הפקודות. המערכת תשגר במקומך את הפקודות. יותר מדויק. מדהים, עוד שאלות, מישהו שרוצה להשמיע את קולו? חבר'ה, לא להתבייש. עוד שאלות, עוד שאלות, עוד שאלות. אוקיי, אתם מעדיפים לכתוב ולא לדבר, בסדר. וזה בהתקנה של המערכת הנרכשת. להתקין את הנינג'ה זה לא עולה לך כסף, זה צ'יק צ'אק, ואנחנו גם כן עוזרים בזה כחלק מהמעטפת אביבה. מתנאל שואל, אפשרי לחזור אחרי זה להתקנה של התוכנה? מה הכוונה מתנאל? שנסביר איך מתקינים לתוכנה? ירין שואל כמה זמן לוקח למערכת להחזיר את התשואה, להחזיר את מה? כן, ירין. תדייקו את השאלה. כן. אם יש לי אינדיקטור שפועל לי בצורה טובה, אני יכול לחבר אותו למערכת שלנו? התשובה היא לא, ליאון. זה מבוסס על המערכת שלנו, על האינדיקטור שלנו. עוד שאלות חברים? זו תוכנה פרטית שלנו שאנחנו בעצם פיתחנו בבית תוכנה. חשוב לציין. מדהים. אם אין לנו עוד שאלות, אני אעבור לשלב הסיכום, גבירותיי ורבותיי. אז דיברנו על המערכת שלנו, אוטומציה מלאה, אתם מגדירים אותה באופן חד פעמי ונותנים לה לרוץ עבורכם על בסיס האסטרטגיות שלנו. יש לנו הוכחות על פני מאות משתמשים, נתי רואים את המסך שלי? רואים סיכום ויציאה לדרך, כן. מדהים, יש לנו הוכחות על פני מאות משתמשים, נשמח לשתף אותם עוד ועוד. הבנו שאנחנו בעצם מייצרים חיסכון בזמן ובמאמץ, המערכת עובדת עבורנו. אנחנו מפחיתים את הסיכונים הפיננסיים על ידי כך שאנחנו עובדים עם חברות פופ טרייד ולא מסכנים כספים גדולים, מקבלים מינוף גדול. יש לנו פה מינימום התעסקות כמו שהבנתם, והנה אני נותן לכם עוד נקודה יוצאת מגדר הרגיל, גבירותיי ורבותיי, רישיון להשתמש במערכת שלנו ללא הגבלה.
מי שעדיין לא יצטרף אלינו ויבחר לעשות את הצעד השבוע אנחנו נמצאים היום ה-21 לחודש עד ה-23 לנובמבר 2024, מי שצופה בהקלטה הזאת כנראה בהמשך, אז מצטער, זה כבר לא רלוונטי. אבל מי שאיתנו השבוע מקבל את המערכת שלנו לכל החיים ללא הגבלה. לא נבקש מכם עוד תשלום עבור השתמשות במערכת ברמה החודשית, כמו שנעשה מחודש דצמבר. אז אתם מקבלים, זה משהו שהוא מאוד מאוד מרגש. אתם מקבלים גם כן את המחיר הנמוך ביותר שיש לנו כרגע. אנחנו הרי מעלים את המחיר שוב ושוב, מחודש לחודש. אתם מקבלים מאיתנו מעטפת טכנית מלאה. אתם מקבלים את הכוח של ניסיון המסחר העשיר שלנו, את נתי והניסיון שלו, אסף והניסיון שלו, כל הצוות שלנו. תכף אני אענה גם על עוד שאלות. בנוסף, אתם מקבלים מאיתנו קורס התקנת המערכת. מאוד פשוט, אבל בכל זאת, שיהיה לכם סרטוני וידאו של איך עושים ומה עושים. אתם מקבלים מאיתנו גם כן קורס בסיסי למסחר, אם תרצו קצת להרחיב את הידע, קורס למידת השימוש במערכת, קורס לגבי תיקים ממומנים, כל החברות פופ טרייד, איך מקבלים $100,000, $200,000, איך עושים, איך נרשמים, ואין הגבלה על האסטרטגיות, זה עוד הטבה מטורפת שאתם מקבלים. מה זה אומר שאין לכם הגבלה על האסטרטגיות? זה אומר שאם אנחנו עכשיו מפתחים אסטרטגיה חדשה, שאנחנו רואים שיש לה תוצאות פנומנליות, אתם פשוט מקבלים אותה, ללא תוספת כסף. ושוב אני אומר חברים, עד ה-23 לחודש מי שמצטרף, אנחנו צריכים בסופו של דבר להתפרנס, והפרנסה העיקרית שלנו מגיעה מהתשלום החודשי שהבן אדם ישלם עבור השימוש במערכת, עבור אסטרטגיות. מי שמצטרף אלינו השבוע משלם באופן חד פעמי ומקבל את הדברים האלה for life. מדהים. מה עוד שואלים אותנו פה? על כל מיני אה, עלויות נוספות ו-VPS. אתה רוצה שאני אענה? אוקיי. כן, רוץ על זה. אז לגבי VPS, מומלץ לעבוד עם VPS, מה נקרא מצורכי בטיחות. לצורך הדוגמה, שאתה מפעיל שיטות עבודה בלילה, אתה רוצה להפעיל אותם על VPS. אני אסביר רגע מה זה VPS למי שלא יודע. VPS זה מחשב בענן, הוא יכול לשבת בשרתים בכל מקום בעולם, אז מה שאנחנו משתמשים בו לצורך הדוגמה זה VPS שיושב בשרתים בגרמניה. במה זה עוזר לי? במידה ובלילה היה לי ניתוק חשמל בבית, היה לי בעיית אינטרנט, ה-VPS עדיין עובד, דלוק, תקין, חי ובועט מה נקרא, כלומר ה-VPS נותן לי איזשהו שקט נפשי ונותן לי סביבת עבודה נוחה וקבועה שיושבת לי במחשב, אז זה עוד משנה זהירות מאוד מאוד חשוב, אז אנחנו אכן ממליצים על VPS, כן. לגבי עלויות נוספות, יש עלויות מזעריות מאוד של כל מיני פלטפורמות כאלה ואחרות, כמו TradingView לצורך הדוגמה, וה-VPS. אז זה פחות או יותר העלויות הנלוות, לא משהו שהוא חריג. מסתכם בכמה דולרים עד כמה עשרות בודדים של דולרים. זהו, מדהים, כאילו זה. מדהים. תודה רבה, נתי. חבר'ה, אם יש לכם עוד שאלות, זה הזמן שלכם. אני יכול לקרוא את המחשבות שלכם ולהיות סמוך ובטוח שכולכם רוצים להדפיס כסף כמו שאנחנו מדפיסים. ולכולם יש חששות וזה לגיטימי וזה טבעי, והדרך להפיג את החששות היא לשאול, להבין. השכלה מפוגגת חששות, וזאת ההזדמנות שלכם לשאול שאלות, כי אין סיבה שתישארו באוויר, אין סיבה שתמשיכו אפשר לשאול לשרוף את שאלה, העיניים ידידי? במסך. כמובן. בבקשה, מי רציתי איתנו? לדעת, רועי, אהלן, אהלן רועי. שלום עליכם. רציתי לדעת מבחינת תיקים, אני כרגע עם 4 תיקים פעילים, אם אני יכול לצרף תיקים בנוסף שיעבוד על אוטומציה ולהמשיך לסחור עם התיקים שלי על המשתמש שלי. אז כן, אתה יכול לסחור גם באופן ידני וגם עם המערכת שלנו במקביל. אתה יכול לפצל את התיקים, אתה יכול לעשות את זה על אותם תיקים. מה נקרא, כחלק מהניהול סיכונים שלך, אתה תוכל לבחור מה לעשות. אני אישית גם סוחר באופן ידני על חלק מהתיקים שלי, ובאופן אוטומטי מלא, על אותו הבנתי. השם. אוקיי, תודה. בכיף. עוד שאלות גבירותיי ורבותיי?
It's your time. It's now or never. תפתיע אותנו עם ההצעה, נראה מה עושים. יאללה, אז בואו נגיע לשלב המעניין, להצעה, להזדמנות. אז שוב אני חוזר, מה שאתם מקבלים מאיתנו זה את המערכת לכל החיים, ללא הגבלה, ללא תשלומים חודשיים, אתם מקבלים את כל האסטרטגיות ואסטרטגיות נוספות שניתן, סדנת התקנות, תמיכה ומעטפת טכנית מלאה, קבוצת וואטסאפ עם כל המשתמשים. מחיר המדף שלנו לחודש נובמבר עומד על 25,000 שקלים בלבד. יש לכם היום ועד יום שבת, בין האחת, עד 10 בלילה יום שבת מבחינתי, יש לכם את המספר טלפון שלי בצ'אט, 10% הנחה על המחיר, 2,500 ש"ח הנחה, זה מה שאתם מקבלים. יותר מההנחה אני שרון, יכול להגיד לכם שהעניין הזה של לכל החיים ואסטרטגיות ללא הגבלה ושימוש במערכת ללא הגבלה, שווה אפילו יותר מה-10% האלה, אבל אם אפשר עוד הנחה על עוד הנחה, אז למה לא? אנחנו ישראלים, אנחנו אוהבים להתפנק. אתה שומע אותי? שומע אותך נהדר, בבקשה. עם מצוין, מי מה אנחנו קורה? מדברים? ערב טוב, אמצעי חייה. ערב טוב. ערב טוב. עכשיו, חוץ מהמערכת שאנחנו רוכשים עכשיו, אוקיי? במחיר הזה. זה אחלה. למערכת שעובדת ומדפיסה כסף, המחיר הזה הוא וואלה מעולה. בנוסף להנחה שהבאת והם כל התנאים. עכשיו, אני לא מבין יותר מדי במסחר של על המסחר המדובר, אוקיי? טוב, אני רוצה קצת גם להבין וללמוד את זה. אז אתה מתנה לי את זה או לא? יפה. אז בן אדם שלא, בחיים שלו לא שכר, לא מכיר, לא יודע, לא מצריך ממנו להיות סוחר או ללמוד מסחר. אני לפעמים אוהב להקצין את זה בצורה מטאפורית ולהגיד, זה כמו לתפעל מכונת כביסה. זה כמו לקבל ארון מאיקאה עם חוברת הוראות, שאנחנו מבינים מה צריך לעשות ואיך מחברים חלק לחלק. פעם אחת אתה מתקין את המערכת, אתה יכול גם לבקש ממישהו אחר שיתקין את זה עבורך, כדאי שתהיה איתו כי על הדרך גם ללמוד זה תמיד נחמד, וברמה כן, אבל יש היומיומית, מבחן שאמרת שצריך לעבור אותו, נכון? ואם אנחנו נכון, נתקין את זה על המערכת, זה ייקח לה בערך כמעט חודש, יפה, אז את לא? המבחן ניתן לעבור בשני דרכים, ככה איך? אנחנו עושים. דרך אחת היא להשתמש במערכת, לחבר אותה מהמם. לתיק מבחן, ולתת למערכת לעשות עבורנו עסקאות, להיות חלק מהסטטיסטיקה ולהגיע למצב שאנחנו עוברים את המבחן. האפשרות השנייה זה לעבור את המבחן על ידי מהלך אסטרטגי שקוראים לו סטרדל, שגם את זה אנחנו מלמדים. במשפט וחצי, מה זה אומר? מהמם. אנחנו מחכים לתאריך ספציפי בחודש, שבו יש בארצות הברית הודעה חדשותית משמעותית שמשפיעה על השווקים. אנחנו קונים שתי תיקי מבחן. תיק אחד אנחנו מכוונים אותו לעסקת לונג רגע לפני ההודעה החדשותית שמתפרסמת, ואת התיק השני אנחנו מכוונים לעסקת שורט רגע לפני שההודעה החדשותית מתפרסמת. וברגע כאילו שההודעה בדוק החדשותית שיש לך תיק מתפרסמת, אחד שהוא עובר. בדיוק, תיק אחד עובר, תיק אחד נכשל, במטרה אוקיי. לחסוך זמן. אבל בדיוק, אני גם זה... רוצה, בנוסף לזה, אני גם רוצה להבין כאילו פשוט פחות ויותר איך זהו העולם הזה גם. ש... בשביל זה יש לך את האקדמיה, את הקורס הדיגיטלי בעצם, ששם יש לך הסבר מקיף על עולם המסחר באופן בסיסי, אחלה, כלכלה. תודה כלומר, אתה רבה. תוכל ללמוד את זה באופן מכוון בקורס דיגיטלי. זה לא קשור למערכת, אתה כאילו זה לא מקבל קשור את זה, לתשלום הזה. אתה מקבל את זה נכון. בנוסף, זה כדי כבונוס. לתת בינוס, לך עוד כלי להעשרת הידע שלך על עולמות המסחר באופן כללי, אבל זה כן. לא משהו שהוא הכרחי, זה לא חובה. בסופו של דבר יש לך פה חיבור של כמה מערכות שמדברות אחת עם השנייה, ואנחנו צריכים לא להפריע להן. לוודא דקה ביום, לי יש באופן אישי, יש לי צ'קליסט, רשימה. לפני שאני הולך לישון, יש לי התראה ביומן בשעה 10 בערב כל יום, לעבור על הצ'קליסט, לראות שמערכת א' עם נורה ירוקה,
לראות שמערכת ב' עם נורה ירוקה, לראות שמערכת ג' עם נורה ירוקה, יש לנו כארבע מערכות שהן ממומשקות ביחד, הכל תקין, נותן להם לרוץ. ואיך זה אה, כביכול, אני רואה כמה תוצאות של 10 תיקים שכאילו אותו סכום, זה כאילו אותו עסקה שהיא נכנסה אליהם. נכון, עוד זה פעם מה נקרא, השאלה? הוא מדבר על קופייר, אני אסביר לך. Mm, הדבר הזה נקרא שכפול עסקאות, שכפול תיקים, לא משנה, לא כזה קריטי, אבל לצורך הדוגמה, קופייר מקנה לנו אפשרות לסחור על תיק אחד ולשכפל את העסקה הזאת למספר תיקים נוספים. זו בעצם תוכנה שמשכפלת את העסקאות שלנו. כלומר, אתה נכנס בתיק מספר 1, וזה נכנס לך בכל 9 התיקים הנוספים לבד. כלומר, אתה זוכר בתיק אחד, וזה משכפל את זה לשאר התיקים שאותם אתה מחזיק. תודה רבה. ואם בא לך לראות את זה בלייב, בדיוק בזמן שנתי ענה לך על השאלה, אני פתחתי פה את המערכת שלי, מזה. אין לי בעיה להראות אותה בלייב, שים את זה זה פה. המערכת עכשיו פועלת, נכון? זה זה היום בלייב, המערכת, זה מה שקרה לתומר היום בלילה. אה, בדיוק. יש לי פה 8 תיקים, יש לי פה עסקה על היורו, עסקת שורט. ברגע שהיה את הטריגר להיכנס לעסקה, הוא שלח פקודה לתיק הראשי שלי, תיק מספר 1. דרך הרפליקנטו יש לו מה שנקרא הוראה להשתכפל לשאר התיקים, וכל העסקאות האלה בוצעו בכל התיקים שלי. טובה, גם הכניסה וגם היציאה. טובה. מדהים. תקשיב, אני אה, עכשיו בעבודה, מחר יוצא בסביבות שעה 12, אני פנוי. אני יכול לעשות איתך שיחה פרטית, נרוץ על העסקאות, על ההסכם? בהחלט, בהחלט, בהחלט. אתה מצוין. רואה את המספר טלפון שלי יש לי אותו כבר. מדהים, שלח לי הודעה לוואטסאפ, הטלפון שלי האמת כבר עכשיו מפוצץ פה בעשרות הודעות מכם. אני אענה בסבלנות, אחד אחד, נגיע לכולכם. נענה פה על השאלות האחרונות, יש אפשרות להשכיר ולא לקנות, שי שואל, התשובה היא לא. ניתן להגיע ולהתרשם כל יום בחינם, לקבל את כל הביטחון, לענות על כל השאלות ואז להתקדם. למה זה עובד יותר בשעות הלילה ולא 24 שעות? אז היום מחולק לשלושה סשנים, שי. שעות הלילה בישראל זה מסחר אסיה, שעות טוקיו, כן, הבוקר באסיה, לונדון וניו יורק. בדיוק. ויש לנו הרבה אסטרטגיות שעובדות על סשן אסיה, שזה הלילה בישראל. לכן, אלה הם עיקר העסקאות, מדובר על מסחר יומי, לכן עד 12 בלילה כל העסקאות צריכות להיות סגורות. אופיר שואל, זה עובד על תיקי נוסטרו או רק עם תיקים כסף שלנו? אז תיקי נוסטרו, תיקים ממומנים, חברות פופ פריים, אפקס, טופ סטפ וכל חברה שמתממשקת עם נינג'ה. טריידר. שוב אני חוזר חברים לסיום סיומת, יש לכם 10% הנחה, יש לכם את המערכת לכל החיים ללא הגבלה וללא תשלומים נוספים, יש לכם אסטרטגיות ללא הגבלה, ואני שוב חוזר ואומר למי שעכשיו צופה בהקלטה הזאת, איפה שהוא בשנת 25 או 26, זה מחיר רק לשבוע הנוכחי, חברים, מצטער. מי שעכשיו צופה בי בעתיד בשנת 25, תדעו לפחות שיש הרבה יותר עדויות שהצטברו להם, אז אתם קיבלתם יותר ביטחון, מה שנקרא, מי שמשלם יותר. מה המחיר? 25,000, יש לך 10% הנחה, זה יוצא 22,500, יש אפשרות לפרוס את זה לתשלומים ללא ריבית, יש אפשרות לקבל מימון חוץ-בנקאי, משמע להסדיר את זה בתשלום של בערך 750 שקלים ללא תפיסת מסגרת, אם אתם מעל גיל 21. לפנות אליי בפרטי ונבדוק אם אפשר להקנות לכם את האפשרות הזאת. המחשב חייב להיות דלוק כל הזמן, אופיר שואל, התשובה היא כן. לכן אנחנו עובדים עם מחשב מרוחק בענן, מה שנקרא VPS, עולה לנו כ-$30. אני אדייק שזה עוד אחד מהיתרונות של ה-VPS, שהמחשב לא חייב להיות דלוק אם יש לך VPS, כי ה-VPS פועל באופן קבוע בענן, ובעצם גם אם אתה עכשיו תסגור את הלפטופ או תכבה את המחשב, ה-VPS עדיין ממשיך לרוץ,
ולעבוד. יש בו אינטרנט כל הזמן, חשמל כל הזמן, הסיכוי שהשרתים בגרמניה ייפלו מאוד נמוכים, אלא אם כן ישגרו שם איזשהו טיל או משהו כזה. לא עלינו. בדיוק. ירין שואל אם אני יכול להתקין את התוכנה על המחשב נייד או מחשב נייח, זאת הייתה התשובה עכשיו. אנחנו אוהבים להתקין את זה על המחשב המרוחק, עם זאת אפשר להתקין את זה על כל מחשב. עוד שאלות, עוד טלפונים, עוד טלפונים. אם אני מי רוצה אומר את לסחור זה? מהכסף האישי שלי, ירין, קודם כל בנינג'ה טריידר אתה יכול גם לפתוח חשבון לייב עם כסף פרטי, אז זה משהו שהוא טכנית אפשרי, כן. עוד שאלות גבירותיי ורבותיי? נתי, אפרופו, יש לנו כן. מחר הודעות חדשותיות, מחר יום שישי. אתה יודע מחר כבר אם לא, אתה יש, מפעיל יש בלילה? את הלילה, כן, ספציפית את השוויצרי ואת היורו, אנחנו נוכל להפעיל בלילה, יש הודעה רק 2 כוכבים ביפן, לא משהו שאמור להשפיע לנו על השיטות עבודה. זאת אומרת, לילה מפעילים. כן, יורו ושוויצרי. איזה יופי, רואים חבר'ה? תראו, אני מנצל פה את הזמן שלנו. אז מה עכשיו אני עושה? שימו לב, אתם רואים פה את המסך שלי. יש לי פה את האסטרטגיה של ה-6E, שאני רוצה שהיא תעבוד עבורי הלילה, אז אני מוודא שהיא על אקטיב, כמו שרשום פה אקטיב, גם ה-6S אקטיב. את האסטרטגיות בוקר אנחנו נקבע. מדהים. זהו, מחר מוזמנים. יש דוחות קריטיים בבוקר על היורו ועל הפאונד, אז את הבוקר, אם אני לא טועה, כבר עדיף לא להפעיל. באיזה שעה זה? זה בשעה 3:30, לא? בוא נראה, שנייה, תן לי לוודא את עצמי. מחר ה-22. 2. אז יש לך ב-10:15 דוח על היורו, על גוש היורו, אז זה יכול להשפיע על הפאונד כמובן. לכן, אם נפעיל את האסטרטגיה, אנחנו נרצה לכבות אותה. ואני רואה שגם על הפאונד יש דוח ב-9 בבוקר, לכן לא מומלץ להפעיל את האסטרטגיה מחר בבוקר על הפאונד ועל השוויצרי. במידה ואתה רוצה להפעיל, רק לאחר הדוח, לראות איך השוק מתנהג ולהפעיל. אבל לא מומלץ להפעיל את מדהים. הבוקר, הלילה אין בעיה. אז הנה לכם ההזדמנות חבר'ה לשלוח לי הודעה מחר בבוקר בוואטסאפ באזור השעה 9 ולהגיד לי, נו תומר, התעוררת עם רווחים? אני אשלח לכם. שימו לב, אנחנו סך הכל צריכים להמתין ולהתעורר מה שאנחנו עושים בין כה וכה. מדהים. חבר'ה, אני מודה לכם על הזמן שהקדשתם, מקווה שהשכלתם, מקווה שהבנתם איזה הזדמנות יש לכם ביד, מקווה שתנצלו אותה. מי שעדיין לא יצטרף, כי אני רואה פה גם לקוחות ברשימה, לקוחות קיימים, אז מי שעדיין לא יצטרף, זה הזמן, תפנו אליי בפרטי, יש לכם את המספר טלפון שלי בצ'אט, ואני גם חופר בכל הקבוצות. אז תרגישו חופשי לנצל את ההנחה שלכם, לנצל את ההטבות, לשאול שאלות. אם משהו עדיין לא ברור ואתם מתביישים בפומבי, אז תשאלו בפרטי. ניתן גם להגיע אלינו למשרדים לראות את זה בלייב. אנחנו הכי שקופים ורוצים לאפשר לכם לראות הכל, להתנסות, לגעת. וחבר'ה, תודה רבה לכם, שיהיה לכם ערב מקסים. שיהיה אני ערב הייתי מדהים אני, אתם לכולם, הייתם חברים. אתם. תודה רבה לנתי, נאמבר 1. שלי. יאללה, ערב שיהיה טוב ערב חברים, מצוין לכולם. כל טוב, ביי ביי. רות סוף.